כמו ששמעתם, הדיון פה באולפן כבר מתנהל מעל ראשנו, בין רגלינו ומסביב לכל מקום אחר, סביב ברק אובמה, מחר זה קורה. נשיא ארצות הברית ינחת כאן לביקור רשמי ראשון, ידברו איתו על איראן, על הפלסטינים, גם על הבקשה לשחרר את ג'ונתן פולארד, שזאת סיבה טובה שהזמנו לכאן את סגן יושב ראש הכנסת החדש, משה פייגלין, בוקר טוב, ברכות על התפקיד. תודה, אני עוד צריך להתרגל אל ה... כן, תכף נשתמש בטייטל ואתה תגיד כמה פעמים, ואז תהיה רגיל עד שתיסה לירושלים, וגם נמצאים איתנו אפרת לוי ואור פהן, הם שניהם קיבלו את הכרטיסים הכי שווים שיש, ולא מדובר על ההופעה של כוורת או של ברברה סטרייסן, מדובר כמובן על הרצאה של אובמה, הרצאה, הופעה, תקרא לזה איך שאתה רוצה, בנייני האומה בירושלים, lucky you. לא רוצה לדבר איתך, אם אנחנו נתחיל איתך. הופתעת? כן. שמחת? באמת, כן. גם. תשמע, אנחנו יודעים שהיו שם הרבה מאוד אנשים שחיכו לביבי, שככה עמדו ליד הדלת, שביקשו משהו, אתה יודע, במפלגה שלכם, ויום לפני אתה כותב בפייסבוק שאתה יודע שאתה לא הולך לקבל שום מינוי, וזה בסדר, ואז מודיעים לך שאתה סגן יושב ראש הכנסת. נכון. מה אני אגיד לך? נפלאות דרכי הבורא. או, במקרה הזה נפלאות דרכי נתניהו. שניהם. אתה חושב שהוא נתן לך תפקיד כדי להיות נחמד אליך כי אתה מאיים עליו, כדי שלא תעשה לו בלגנים מתוך הממשלה או מתוך הקואליציה? למה לי להיכנס להשערות? ביקש ממני, הייתה שיחה מאוד, מאוד לבבית, ביקש ממני לקבל את התפקיד. הסכמתי. המשכנו לדבר, היו עוד כמה נושאים שרציתי להעלות, ובזה נגמר הסיפור. אחד הנושאים שרצית להעלות היה פולארד? את הנושא של פולארד אני מעלה כבר זמן רב. אבל עם ראש הממשלה, סביב ערב הביקור של אובמה. לא, לא היה את היכולת להכניס את הנושא הזה באותו, זה לא היה שייך לאותה שיחה. אבל ראש הממשלה יודע בדיוק מה אני, בעצם אני כן מדבר איתו עוד קודם לכן בנושא של פולארד, משום שראש הממשלה שאל כבר לפני כמה שבועות כיצד בכוונתי לנהוג כשאובמה יגיע לארץ. ראש הממשלה יודע שביקרתי אצל פולארד כבר 5 פעמים. שהנושא הזה מאוד מאוד קרוב לליבי. מדובר במרגל ישראלי שהוכר על ידי מדינת ישראל כמי שריגל בשליחותה. אדם שלמעשה חרף נפשו ויושב בכלא כבר 28 שנה בגלל פעילות למען ביטחון כולנו. המחבל שהפיל את המטוס של פן-אם, כן? שוחרר אחרי 20 שנה. פולארד לא פגע באף אמריקאי. כל הטענות כאילו פגע בביטחונה של ארצות הברית הוכחו כלא נכונות. כל ראשי ה-CIA וכולי אומרים שהוא צריך להשתחרר. אני מתאר לעצמי שראית את הרעיון שהיה של אובמה עם יונית לוי, והוא נשאל כמובן על ג'ונתן פולארד, ויש הרבה מאוד אנשים שמנסים להירתם ולהציף את הנושא הזה לקראת ביקור אובמה. הוא היה, תודה, פתאום מאוד מאוד פוליטיקאי, אמר יש חוק, אני עובד לפי החוק, ונדמה כאילו שום דבר לא באמת עובר אותו בנושא הזה. בדיוק, וזה, בואו נבין. החוק מאפשר לנשיא ארצות הברית, ברק אובמה, לשחרר את יונתן פולארד מיד, והוא היחיד שיכול לעשות זאת. הוא למעשה מחזיק במפתח לשחרורו של אחינו יונתן. הוא במצב קשה מאוד. אני הייתי שם, אני יודע את זה, הוא עלול למות בכלא, וזאת תהיה, ואם חלילה וחס זה יקרה, זאת תהיה עננה מוסרית איומה ונוראה מעל כולנו. הוא מגיע לארץ, והוא מחזיק בכיס את המפתח הזה. ולכן אני הודעתי שכשהוא יבוא לנאום בכנסת, כי בהתחלה דיברו על כך, בתשובה לשאלתו של ראש הממשלה, אני אקום בשקט, בצורה מכובדת, ואצא מן האולם. ואני מצפה מישראלים צעירים, שהולכים עכשיו להקשיב לנאום של האיש שמחזיק את אחינו יונתן, ממשיך להחזיק את אחינו יונתן בכלא, שינהגו באותה צורה. אז בוא נשאל אותם. שיקומו בצורה מסודרת ויצאו מן האולם כמחאה להמשך החזקת הזמן. יש סיכוי שאחרי שהתמודדתם, נלחמתם על קבלת כרטיס להופעה הכי טובה בעיר, תקומו ותלכו? תראי, אני באופן אישי לא חושב שצריך לנקוט צעדים שכאלה, שיראו בכל העולם, ולא להגיע לרמות האלה, אבל בהחלט אני חושב שמשה פייגלין ניסח את זה בצורה הכי טובה שיש. הגיע הזמן לשחרר את פולארד. הבחור מוחזק בשבי כבר 28 שנים. חובתנו המוסרית, בכלל אנחנו מנסים להיות כל הזמן כמה שיותר חברה טובה, חברה מוסרית, צודקת, שוויונית.
ולהחזיק בן אדם בעוון ריגול, שזה פשע בהחלט לא קל, אבל... כן, יכול להיות שהוא כבר עשה את הזמן שהוא... כן, אפשר לנהל על זה דיון אינסופי ולדבר על זה. משה פייגלין, אנחנו מודים לך שבאת אלינו הבוקר הזה. גם לכם אנחנו רוצים להודות, אפרת ואור, בהצלחה, תמסרו לו דרישת שלום מאיתנו.